אז ערב טוב, אנחנו בעצם שבוע שעבר סיימנו את היחידה של, ניסינו לסיים את היחידה של, לגעת בנושא המחלוקות, זה הנקודה שבה עצרנו, והיום כחלק מלימוד תורה של הפה, בעצם אני רוצה לגעת קצת כשיעור לחנוכה, זו הזדמנות מעניינת ככה להשלים כל מיני נקודות שבסוף, כאילו כן נגענו בהן, דיברנו עליהן, אבל קצת לחדד אותם, קצת לדבר עליהם מאוד זווית. בסדר, אז היום כאילו יש שיעור חנוכה, עם, אני חושב שהוא יכול לחזק כל מיני נקודות שיותר עסקנו בהם בחודש אלול במבואות, בעיקר סביב הקשר שלנו עם תורה שבעל פה. כאילו, למה זה כל כך חשוב מבחינתנו הנושא הזה, להבין מה מקומנו ביחס ללימוד תורה שבעל פה. בסדר? אז זה מה שאני אנסה לעשות היום, וקצת קצת הגזמתי קצת מדפי המקורות, היו עוד מקורות, חתכתי, אז כאילו נקרא, לא יודע אם נקרא הכל, מה שהוא נקרא, תהנו איתו בבית, היה עוד מקורות, וכל, כדרכנו, כל מקור בסוף אפשר לפתוח אותו במקור ולראות אותו לאורך ולרוחב, וזה קצת יותר ירחיב במה שיש פה, בסדר? מה שאני אנסה לעשות היום, ככה אני כבר אקדים את המאוחר ואגיד מה בעצם לאן אני רוצה שנלך, זה לנסות לעבור בעצם על כל החגים, סוג של מעוז צור כזה, ונסות לראות איך בעצם התורה, כאילו הקשר של עם ישראל, הקשר שלנו עם התורה, נבנה לאורך החגים השונים. בסדר? כאילו לעבור מפסח ושבועות וסוכות וימים נוראים, פורים וחנוכה, פשוט לעשות כאילו לעבור איזה ויש על סדר השנה, ולראות איפה התורה מופיעה ומבצבצת בכל חג. יש חגים שזה יותר פשוט לראות את זה, ממש זה יושב על החג עצמו, זה ממש יושב גלוי שם, לא יודע, בשבועות למשל, נכון? זה ממש זה גלוי שם, כן? שזה כאילו קשור למתן תורה. אבל יש רגעים שזה הרבה יותר נסתר, הרבה פחות ברור. יהיה מקומות שאני יותר משוכנע שאני צודק, יש מקומות שאני פחות משוכנע שאני צודק, ובואו ננסה לדבר על זה ביחד, ותגידו אם משתכנעים או לא משתכנעים, בסדר? בואו ננסה לעשות את זה מעבר מהיר. זה הקדמה הראשונה, הפתיחה לשיעור, בואו ניכנס. זה שחג חנוכה קשור לנושא תורה שבעל פה מופיע בהמון ספרים, מופיע בחסידות בהמון המון ספרים, בהמון צורות, בהמון ביטויים, את חלקם מובאים לפניכם בדפי מקורות, וחלקם כבר אתם נגעתם בהם במשך השבוע כשלמדתם את סוגיית תלות אסור, והרב בני אמור לדבר על זה מחר הבוקר, נכון? זה בעצם ערב טוב. לא, הכל בסדר. בסדר, אז זה שחג חנוכה קשור לתורה שבעל פה, זה משהו שהוא נמצא על פני השטח, הוא כתוב, והמקור הראשוני שאנחנו רואים את זה שזה מופיע, המקור שאתם למדתם אותו השבוע והרב בני יעסוק בו מחר, מופיע בגמרא בשבת, דף כ"ג עמוד א', אמר רב חייא בר אשי, אמר רב המדליק נר של חנוכה, צריך לברך, ורב ירמיה אמר, הרואה נר של חנוכה, צריך לברך, אמר רב יהודה יום ראשון, הרואה מברך שתיים, מדליק מברך שלוש, מכאן ואילך, מדליק מברך שתיים, ורואה מברך אחת. ממאי ממעט? ממעט זמן. ונימות נס, נס כל יום איתי, עכשיו לעניינו, מאי מברך? אשר קדשנו צו וציוונו להדליק נר של חנוכה. עכשיו שואלת הגמרא שאלה פשוטה, והיכן ציוונו? כן? אבל זה לא, חנוכה לא מופיע בתנ"ך, לא מופיע בתורה. אומרת הגמרא, רב איביה אמר, מילות אסור. ונחם יאמר שעל אביך ויגצך זה כנך ויומונח. כמו בעצם היסוד שעליו בעצם יושבים כל תקנות חכמים וכל דברי חכמים, בסוף עליו דלות אסור. בסדר? וזה מה שעסקתם בעיון השבוע, נכון? זה מה שאני מבין. וזה גם מה שהרב בני, כמו שאמרתי, יעסוק בו מחר. בסדר? אז את זה אני משאיר לנושא העיוני. מה בעצם אני רוצה שנעשה? כמו שפתחתי בתחילת השיעור, שננסה לעבור בדרך החגים ונראות איפה התורה מופיעה. אז בואו נתחיל מפסח. במחילתא דרבי ישמעאל מופיע ככה, והיה לכם למשמרת, מפני מה הקדימה כתוב לקיחתו של פסח לשחירתו ארבעה ימים. אז בדינים הבסיסיים, הרבה פעמים מופיע לנו שלמה לוקחים קורבן ארבעה ימים לפני זה, בשביל לבדוק אותו, כן? לראות שהוא בדוק מימומים, שהוא בעצם שהוא קורבן ראוי, ככה נראה לו, אם אני זוכר, מופיע לגבי קורבן תמיד. שבלשכת התלעים תמיד היו, נראה לי, שישה תלעים שבעצם מבוקרים כמה ימים לפני זה. אבל כאן שואל המדרש, למה בפסח, למה זה היה?
היה רבי ומתיה בן חרש אומר, הרי הוא אומר, ויעבור עליך וירך, והנה איתך ידודים, הגיע שבועתו שנשבע הקדוש ברוך הוא לאברהם, שיגאל את בניו, ולא היה בידם מצוות שתעסקו בהם, כדי שיגאלו, שנאמר, שדיים נכון, הוא צריך צמח, והתרום ויריה. כן, היו ערומים, ערומים מן המצוות. ארום מכל מצוות נתן להם הקדוש ברוך הוא שתי מצוות, דם פסח ודם מילה, שהתעסקו בהם כדי שיגאלו, שנאמר, ויעבור עלייך ומתבוסס בדמייך, וגומר, ואומר גם, וגם את דם בריתך, שלחתי אסירייך וכולי. לכן, בעצם מקדים את השחיטה של, את הלקיחה של הפסח ארבע ימים לפני זה. כלומר, אני יכול לקרוא את המדרש הזה בפשט ולומר, כאילו היה חסר עם ישראל זכויות. כאילו המדרש שואל, למה את צריך את הארבעים לפני השחיטה של הפסח? כדי שעם ישראל יהיה בעצם איזו זכות, איזו מצווה להתעלות בה. שלא יבואו ליל הסדר, ובעצם יגאלו לפני שעליהם מצוות. היה אפשר בעצם להבין את זה ככה, ואני חושב שזו הבנה נכונה. אבל ביניים, אם קצת נסתכל על מאיפה המדרש יוצא, תסתכלו למה שהדגשת לכם בקווים. מה שהמדרש בעצם אומר, הגיע הזמן שנשבע הקדוש ברוך הוא לאברהם. מה הוא נשבע לו? אז תסתכלו בהערה. הבאתי לכם את הפסוק מברית בין הבתרים, שביום ההוא קראת השם את אברהם ברית למול, זה אחת את הארץ הזאת, נער מצרים עד הנער הגדול נער פרט. כן, מה שמופיע שם, שבעצם הקדוש ברוך הוא קוראת עם אברהם, זה ברית בין הבתרים, והברית הזאת אומר, ידוע תדע, כי גרי זרחה בצולם, עבדו ובינו אותם 400 שנה, אחרי זה יחזרו לכאן, ובסוף זה גם ברית, הברית על הארץ. כלומר, בעצם הקדוש ברוך הוא קוראת ברית עם אברהם, שהמימוש שלה, אומר, המדרש מתחיל להופיע כאן, וזה שעם ישראל יוצא ממצרים. איך אנחנו בעצם מביאים לידי ביטוי את הברית הזאת? הייתה קיום מצוות. כלומר, בעצם ההתקשרות שלנו, וזה גם כאילו, כשמשה רבנו אומר לפרעה שהוא רוצה לצאת, אז הוא, וגם נראה לי גם מופיע כבר במעמד הסנה, שבעצם אומר, בצליחת העם הזה מצרים, תבנו את האלוקים על ההר הזה. כלומר, יש בעצם, המטרה של יציאת מצרים זה לא רק לצאת, זה ללכת, לקבל תורה, לקבל את הברית. כלומר, להיכנס בברית עצמה של בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, שהיא מימוש של מה שאברהם. יכול הזכרה של הברית של אברהם? כן, לא רק הזכרה שלה, גם הזכרה שלה ודאי, אבל מתוך הזיכרון הזה, להתחיל לרקום אותה, לממש אותה. כלומר, לתת לה פנים, לתת לה... זה חזר על אותם דברים שהיו, ברית מילה, וגם כאילו... נכון. זה קריב קורבן. אז זה ההתחלה, זה כאילו... להתחיל את הנקודה הזאת. עכשיו, בהמשך המדרש שם יש בעצם דיון, כאילו, המדרש שואל, רגע, לא היה להם כמה מצוות, אז הוא מונה שם כמה מצוות שכבר היו, לא שינו את שמם, לשונם וכו', אבל מדעת המדרש כרגע, לפחות הפתיחה, היא בעצם הרצון להתחיל לממש את הברית שנחרטה עם אברהם אבינו. ומעלה, תורה במשמעותה היא כאן, זה ברית. כאן זה עוד לא מופיע כנתינת מצוות, אלא נתנו שתי מצוות, פסח וברית מילה, שבעצם הם שתי מצוות שאנחנו יודעים ש... בסרט קריטות מופיע שבעצם שתי מצוות היחידות שהן מצוות עשה, שעל ביטולם יש הכרת, זה פסח ומילה. נכון? זה בעצם שתי מצוות שממשות בצורה הכי מפורשת והכי ברורה את הברית. עכשיו, ברור שברית מילה ממשת את הברית הזאת, בסדר? אבל זה משהו שיותר קשור בכל אדם ואדם. בברית האישית שאדם בעצם נושא בגופו. יש משהו בקורבן פסח שהוא בעצם המעגל השנה. יש דיונים על קורבן פסח, זה קורבן אחי, זה קורבן ציבור, זה לא זה ולא זה, זה משהו חדש. אבל מה שאנחנו כן רואים, זה מקום לשיעור בפני עצמו, שפסח הוא קורבן הברית. הרבה פעמים תבדקו בהופעות של פסח בתנ"ך, הוא יופיע הרבה פעמים אחרי בעצם רצון לחדש את הברית מחדש, או אחרי גלות, או אחרי שכחה של התורה. פתאום הופיע פסח, וגידו, לא היה כפסח הזה מאז, לא יודע, יהושע בן נון, מאז תקופה הזאת והזאת. למה? כי קורבן פסח בסוף יש בו משהו, שהוא קורבן הראשוני של עם ישראל במצרים, הוא בעצם קורבן כריתת הברית. זה מקום לשיעור בפני עצמו. לא יודע אם בכלל היה לנו זמן במהלך הזה של תורה שבעל פה, אבל תדעו לכם שאם תנסו ללמוד את קורבן פסח ועכשיו לומדים פסחים, בעיניי זה משהו שהוא נמצא שם ממש ממש בתשתיות של הקורבן עצמו. בסדר, אז בעצם הייתי אומר, מאפיין את פסח, את ההתקשרות שלנו בתורה מול פסח, זה בעצם זה ההתחלה. זה ההתקשרות הראשונית, זה קבעת שתי מצוות. אבל עם זה אנחנו מתחילים לנו הלאה בשביל להתחיל להעמיד את הברית של אברהם אבינו בצורה מלאה. אדם הוא מסייר לראות את ההתחלה, שכאילו, לא יודע, מתחילים עם הקד דם, ודם כאילו רואה בהם, כשהנבש עומד את הבסיס הראשוני. יפה. אם יש איזשהו מקום של דם, יש עוד איזשהו דמות, למה עושה את המקור של ההתחלה, כי מאדם אחרי לא נקדים. יפה, אז אתה אומר בעצם, כאילו, התנועה הראשונית היא קשורה לדם, אין לדם של הברית, אין לדם של ה... נכון. יפה. נכון, קשור לנפש, לרובד הכי, כאילו, הכי כביכול בסיסי, אבל מצד שני,
יש בו אולי אחד הימנים הכי עמוקים, איזה ברית. מה? אוקיי, יפה. בואו נעבור לחג הבא, כן, אנחנו עוברים בצורה מהירה. בסדר, סך הכל אתם מבינים מה, כאילו מה הקונספט שאני מנסה, זה לא החנוכה קלאסי, אבל בסוף, כשנגיע לסוף, אחרי הנרוצה המהירה, אז אולי נגיע לשם. כן, זה תמיד כאילו, שרית מעוז צור, אז כאילו תשעת כל החגים, נכון? בסוף אתה מגיע גם לחנוכה, בסוף גם לגאולה העתידה. אבל אני חינם ארבע שנים שכאילו אמרתי לעצמי, למה לא שרים את החג, את השיר הזה בחגים אחרים, כאילו איפה... שעה טובה. נכון, שעה טובה. אבל אני אומר בסוף... שירים משלהם. כן. בחנוכה אתה אומר חסר, למרות שלא חסר באמת. אבל מה שאני אומר בסוף... לא, לך לכל חצר חסידי, תמצא מספיק ניגונים. זה חסידי, מה אם זה נגדים? אנחנו כבר ערבוב של שניהם. בסדר, אז לכן נולדתי הרעיון הזה. ניסיון, לא יודע, לא, אף פעם לא עשיתי את זה. ניסיון להתבונן בעצם על חנוכה ברצף של החגים. בהקשר של תורה. תורה שבכתב הוא תורה שבעל פה. אוקיי, בואו נעבור לחג הבא. בעצם אחרי שיצאנו ממצרים, מגיעים לתחתית ההר, שבעצם במקביעה שלנו זה חג השבועות. כמובן ספירת עומר באמצע, כן, מי שמכיר את הנושא, זה בעצם ההכנה. מה? נכון, נגיע לפורים. בדיוק. כאילו, השלב הבא אחרי, באותה גמרא שאנחנו נראה, זה יהיה פורים, אבל ננסה לי לעשות את זה, כאילו, כסדר של החגים, פחות או יותר. מסרת שבת פריחת עמוד א', והתייצבו בתחתית ההר, אמר רב אבדימי, בר חמה, בר חסה, מלמד שקפה הקדוש ברוך הוא עליהם את ההר כגיגית, ואמר להם, אתם מקבלים את התורה, מוטב. אם לא, שם תהיה גבורתכם. אמר רב אחא בר יעקב, מכאן מודעה רבה לאורייתא. כן, מה זה מודעה? מי שמכיר, ביטול מודעות, כי אדם שקופים אותו למשהו, זה יכול לומר בפני עדים, שהוא אומר מה שאני מצהיר ואומר בפני מי שקופה אותי, זה לא משהו שאני באמת מאמין בו, עד הסוף. זה מודעה, מסוגיה ברבטרה ועוד מקומות. אז יכון אומר פה רב אחא בר יעקב, כי יכון מכאן מודעה רבה לאורייתא. אמר רבה, אף על פי כן, הדור קיבלו בימי אחשוורוש. דכתיב קיימו וקיבלו היהודים, קיימו מה שקיבלו כבר. הבאתי את הגמרא הזאת, למרות שהיא לא עוסקת בכלל במעמד הר סיני עצמו, כי היא בעצם עוסקת קצת ביחסי תורה שבכתב ותורה שבעל פה. ואני אסביר איך. בעצם הגמרא אומרת שקפה עליהם, בעצם קבלת התורה הייתה בכפייה. ראיתי קצת, חפרתי פה מפרשים, והמפרשים, למשל המהר"ם שיק, מצטט רמב"ן, למרות שלא מצאתי את הרמב"ן הזה במקור בפנים, על הגמרא שלנו, אבל הוא מצטט אותו. ככה גם מופיע בפני יהושע. שהכפייה הייתה לא על כל התורה כולה, כפייה הייתה על תורה שבעל פה. תורה שבכתב קיבלו ברצון, נעשה ונשמע. כן, הרי כאילו בעצם הפרשנים מגיעים את זה מתוך הקושיה שבתורה עצמה כתוב. כל השדיבר השם, נעשה ונשמע, או נעשה, תלוי לפי הפרשיות השונות. אז אם אלא, אי אפשר, כאילו מה זה פתאום, מאיפה חז"ל הגיעו לנושא הזה שקפה למרכי הגית? אז אומרים שם, אומרים, לפחות לא בדקתי את כל הראשונים והאחרונים, אבל מופיע בשם הרמב"ן, שהכפייה הייתה על תורה שבעל פה. שזה מתחיל לעניין אותי. כלומר, פה אני מתחיל לראות איזה פיצול. מה אתה חושב כביכול הלכנו עם זה טוב? קיבלו תורה, מעמד הר סיני והכל, יש פה פתאום איזה מקום שאומר, רגע, קיבלו הכל. אבל חלק הם קיבלו בכפייה, חלק הם קיבלו ברצון. ההשלמה של זה, כמו שאמרת יפה, תהיה בפורים. והגמרא אומרת שאף על פי כן, אמר רב, אף על פי כן, בפורים, הדור קיבלו הבימי אחשוורוש. זה פורים זה הדבר האחרון שנכתב בתנ"ך. מעולה. נכון, אז אתה אומר, פורים הדבר האחרון שנכתב. ועוד שנה אנחנו נראה את הגמרא ביום שעוסקת בדיוק בנקודה הזאת. כלומר, פורים בעצם, במבנה הזה, אני כבר מקדים את המאוחר, אבל זה גוף מה שאנחנו נעסוק בו, פורים בעצם מהווה או התחלת תורה שבעל פה, או ממש התפר בין תורה שבכתב ותורה שבעל פה. שם מתחיל איזו נקודה שמשהו מתחיל להיות נקודת המעבר. נקודת השקיעה כביכול של השמש, כן, משהו בנבואה, בצינור הראשי של תורה שבכתב כביכול קצת נעלם, או נעלם לגמרי, נחסם. אין כבר ממש כאילו כתיבה ישירה של נבואות, אבל יש תורה שבעל פה. שם בעצם מתחיל לבצבץ. בסדר, אבל מגילת אסתר בדיוק היא המקום, אנחנו לא בשיעור לפורים, אבל לא נוכל להימנע ולדבר על הנקודה הזאת, בשביל להבין קצת את חנוכה. איפה חנוכה בסוף נמצא בעניין הזה, כי מה לעשות, על רצף השנה, חנוכה נמצא לפני פורים, אבל ברצף ההיסטורי, מה? ואתה מתחיל לספור. כן, אבל ברצף ההיסטורי זה הפוך, נכון? השנה חנוכה לפני פורים, פורים חג האחרון. איפה? פורים. כן, נכון, ברצף השנה,
פורים מופיע אחרי חנוכה, נכון? וברצף ההיסטורי, נכון, הם הפוכים? אני צודק? יפה. אוקיי, לפני שאני מדייג לפורים, בואו נעשה איפשהו מעבר קצר בחגי תשרי, בעיקר בשביל להשלים את התמונה, מקווה שזה לא יטריח עליכם. אז זה מופיע לנו במסרת חגיגה, אני לא אקרא את כל זה גמרא שעסקנו בהמשך הסוגיה שלה, אבל שם מופיע על פרשת העקל. פרשת העקל הייתה נעשית אחת לשבע שנים במוצאי שנת השמיטה, נעשית דווקא במוצאי חג הסוכות. ושם אומרת הגמרא שמביאים את האנשים, כאילו התורה כבר אומרת, עקל את האנשים, אנשים ועטף. הגמרא אומרת, עקל את העם, האנשים, אנשים ועטף, אם אנשים באים ללמוד, נשים באות לשמוע, עטף למה באים, כדי לתת שכר למביאן. כלומר, בעצם כל העם מגיע פה לאספה המקדש, לשמוע את קריאת התורה מפי המלך, והרמב״ם, תסתכלו שם, כשהוא מתאר את ההלכה הזאת, הוא גם מתאים אותה. מה הטעם? למה באים בעצם לשמוע את התורה? מה חסר? החסר הוא שבעצם אחת לכמה זמן אנחנו צריכים לחדש את הקשר. כלומר, יש איזה משהו שצריך כביכול להטעין אותו מחדש. במידה מסוימת, גם אם זה לא המקום, אולי מתי שהוא כן נקדיש לזה איזה זמן, זה גם אולי הטעם של תקנת קריאה בתורה. כן, הגמרא בבבא קמא אומרת שהלכו שלוש שנים במדבר ולא מצאו מים, כיוון שכן זה כאילו היה הרפידים, כן, הרפיון שלהם מהתורה, אחרי תקנו להם חכמים שכל שלושה ימים לפחות יהיה קשר עם תורה שבכתב, יהיה קריאה בתורה. בעצם כאילו סוג של לשמר כל הזמן את הצינור כביכול להשאיר הזה שאנחנו קוראים בתורה ולא רק נמצאים בעצם בגבולין ומשהו מהקשר הזה עם התורה כביכול נעלם. זה יכול לקרות בכמה הופעות, זה יכול להיות פעם בשבע שנים עם העקל, זה יכול להיות פעם בשבת, שני וחמישי. עזרא ונחמיה למשל, אני אביא לכם פה דוגמה, אני עובר על זה במהירות, שבעצם מה שקורה למשל בראש השנה... מה? נכון, אבל... עזרתי כן, יש תקנה, יש תקנה של משה ויש תקנה, נכון, אבל יש משהו גם אחר בעזרה, עזרה גם הוא זה שבעצם, אם אנחנו שואלים לעצמנו בראש השנה, מה אנחנו יודעים בראש השנה, ולמדתם את זה השנה, נכון, אתה אומר, מה שאתה אומר, קריאת התורה, בעצם מהפסוקים בתורה עצמה אנחנו כביכול יודעים מעט מאוד על מה שקורה בראש השנה, אחרי זה חזר לעבור וכמובן יבנו מסרת שלמה בשביל להבין, אבל... בתנ״ך אנחנו יודעים שבראש השנה בעצם עזרא ונחמיה אוספים את כל העם מחדש וקוראים להם בתורה. ויש שם מעמד גדול של חזרה בתשובה, והעם שומעים ובוכים, ואומרים להם אל תבכו. ואם ככה תרפרפו איתי מהר על הפסוקים, אז פסוק א' וב' מופיע בעצם הזמנים שזה הופיע. פסוק י' מופיע בעיקר בספר תורת האלוקים, יום ביום, מן היום הראשון עד היום האחרון, ויעשו חג שבעת ימים. ובין השמיני עצרת כמשפט. בעצם כל התקופה הזאת, מראש השנה עד מוצאי סוכות, הם קוראים בתורה. כלומר, כל התקופה הזאת, בעצם שראש השנה, יום כיפורים וסוכות, מוקדשת פה להופעת התורה מחדש. לא נתאבק עכשיו כרגע בעזרא הסופר, ואיך הוא קשור לכל תורה שבעל פה, נושא מצד עצמו, אולי במשך השנה, אולי בקיץ, אולי קצת נעסוק בנושא הזה ממש ברצינות. כי עזרא הסופר, אנחנו יודעים עליו שהוא מתקן המון תקנות. המון המון תקנות שמתחילות, יש כבר ביהושע שתקנות שהוא תיקן, אבל בעזרא יש המון תקנות שהולכות איתנו עד היום. כביסה בער שבת, כל הסיפור הזה. מה? כן, כל העניין הזה של הופעת התקנות, ויש בזה משהו שכבר כביכול, אנחנו מתחילים להריח את הריחות של תורה שבעל פה. עד שהגמרא אומרת, שימו לב, בגמרא בסנהדרין, בוא נקרא אותה בזריזות, תנא רבי יוסי אומר, ראוי העזרא שתינתן תורה על ידו לישראל, אלמלא קדמו משה, משה הוא אומר משה עלה אל האלוקים, ועזרא הוא אומר הוא עזרא עלה מבבל, מה עלייה אמור כאן תורה, אף עלייה האמור להלן תורה. והגמרא ממשיכה ומביאה בעצם את כל ההשוואות, איך משה רבנו ועזרא הם בעצם כמעט, כאילו עושים כמעט אותה פעולה, בתקופות שונות ועם טיפה עם ניואנסים שונים, אבל פחות או יותר זה היה ראוי כביכול להיות אותו דבר. עכשיו בואו נחזור לפורים, ופורים כבר מתחיל להביא אותנו לחגי דרבנן, שכבר נוגעים לנושאים שאנחנו עוסקים בהם. אז אמרנו בגמרא בשבת פי חטא שבעצם הדור קיבלו הרבה מאה חשבירוש, והבאתי בשם המערשיק שמביא את הרמב"ן, שזה בעצם הדור קיבלו היה התורה שבעל פה. כלומר אם בעצם ננתח את הנקודה הזאת, כאילו תורה שבכתב יש בה משהו, אני חושב שגם, אני חושב, תגידו לי אם אתם מסכימים, שיש גם משהו היום, שלאדם שכאילו לא, בעצם לא מקיים את אורח דתי, הרבה יותר קל להתחבר כאילו, הוא אפילו ללמד תנ"ך, בראשית המדינה וגם היום, הרבה אנשים
אנשים למדו תנ"ך והיו בקיאים, ואולי גם היום אפילו בקיאים, וגם אני חושב שבחינוך הממלכתי, כן, בבתי ספר כלליים, לימוד התנ"ך עדיין נשאר. כלומר, בעצם מתחבר התנ"ך, כאילו, כנקודת השורש והיסוד שלה, כברית עם השם, היא קיימת. אבל התורה שבעל פה יש משהו שהוא הרבה יותר רחב, הרבה יותר יורד לפרטים, הרבה יותר ישיר, הרבה יותר כבר דורש מהחיים, מה שכאילו התורה שבכתב, כביכול, בנגלשה, לא אומרת את זה. למדנו כמובן באלוש, שבעצם בסוף הפירוש של תורה שבכתב זה תורה שבעל פה, הם הולכים ביחד, הם בסוף יחידה אחת. אבל אפשר, גם קורה שמנתקים, אנשים רק שלומדים תנ"ך, ובעצם לא מקיימים את מה שמופיע בתורה שבעל פה. בסדר, אז כאילו הדור קיבלו, אז שפתאום יש את הרצון בפורים לקבל תורה שבעל פה. כאילו, אני בטוח שתורה שבעל פה יהיה לך בתוך רצון. כן, כן. נכון. וזאת תהיה הנקודה הקריטית, שבסוף, לפי חלק מהדברים שאנחנו נראה בהמשך, תתחיל בפורים, והשיא שלה יהיה בחנוכה. בעצם נקודת תורה שבעל פה, עכשיו אני צריך לשאול, מה בחנוכה יהיה יותר מפורים? הרי בפורים, כאילו, אם אנחנו אומרים שהוא כבר התחלה תורה שבעל פה, למה זה התחלה וזה כביכול החיתום? לא יודע אם החיתום או לשלב נוסף. אז בואו קצת ניכנס לנושא הזה. יש לנו עוד גמרא שעוסקת יותר בצד של מגילת אסתר. אסתר שולחת לחכמים, אני פועל אתכם את הגמרא במגילת אף זין, אמר ראשון לבר יהודה, שלחה להם אסתר לחכמים, קביעו לי לדורות. שלחו לה קנאת מעוררת עלינו לבין האומות. שלחה להם כבר כתובה אני על דברי הימים ולכי מדי ופרס. כלומר, אנחנו רואים בעצם פה דיון בשקלא ותריא בין אסתר לחכמים, האם אסתר תיכתב לדורות בעצם כחלק מספרי הקודש, או שלא. הם אומרים לה, קנאת מעוררת עלינו, והיא אומרת להם, זה כבר לא בידכם, אני כבר כתובה דברי הימים, ולכן אין סיבה שגם הדברים לא ייכתבו אצלנו כהופעה אלוקית. ואחרי זה הגמרא אומרת שזה כתנאי, שבעצם יש בזה מחלוקת תנאים. אחרי זה בעצם הגמרא מנסה לדנה דרך סוגיית של האם אסתר מטמאה את האדם, לא מטמאה את האדם, כלומר האם יש לה מעמד של כתבי הקודש או לא, והגמרא אומרת שמביאה המון המון תנאים שמביאים טעמים, איפה אנחנו יודעים שבעצם אסתר נאמרה ברוח הקודש. כלומר בעצם שיש לה קוד תוקף של כתבי הקודש. לא הבאתי לכם את כל הסוגיה כי זה לא מענייננו, מה שהבאתי זה את שמואל. ששמואל אומר, אמר שמואל, אי הווי אתה, מה ואמין המילתא דעדיפה מכולו, כן, מכל הדברים שנאמרו, שנאמר קיימו וקיבלו, קיימו למעלה מה שקיבלו למטה. כלומר, כביכול, אם אני מבין נכון, תגידו לי אם אני באמת מבין, שכביכול פה הציר היה הפוך, שלמעלה הם קיימו את מה שקיבלו פה למטה. כלומר, מה שיצר בעצם את החג, למרות שאסתר אומרת להם, כתבו לדורות ותהפכו את זה לכתבי הקודש, אנחנו קוראים את זה בברכה, כן, אשר יותר מצוין מצוינו, נכון? אבל עדיין, כביכול ההתחלה מגיעה מלמטה. יש פה, זה בעצם, במה מסוים, ייתן לנו את הדגש, שבעצם היוצר פה, מה? כן, בדיוק, זה לא... ‫ופה זה הם כאילו זה להפוך, ‫הקימו זה פה, זה מדבר עלינו, ‫מה שקיבלו כבר, אגב עלינו, ‫אגב סיני, פה זה כאילו... ‫שזה קימו למעלה, ‫מה שקיבלנו עליו למטה, ‫בזמן של שיפור. ‫יפה, דיוק שלך נפלא. ‫ממש דיוק נפלא. ‫אני חושב שממש צודק, ‫כאילו בסוף, כאן, ‫במה בשבת זה כביכול זה היה טוב, ‫הם קיבלו מה שכבר ניתן. פה אתה אומר, זה לא מה שכבר ניתן, נכון שזה ניתן, אבל כאן זה אפילו, גם הוסיפו על זה. הם נתנו איזה משהו שהוא חג בסוף, רוב העיצוב שלו, רוב ככל העיצוב שלו, הוא דבר חכמי. אוקיי, בסדר, זה התמונה שבעצם עשינו סקירה רחבה, מבעצם תורה, מהתחלת הקשר לתורה עד לפורים. אני רואה שפה בדף, משום מה כשערכתי את זה היום, נעלם לי הגמרא ביום מה שהזכרת מקודם. מה ביום מה בעצם אומרת, אני רואה שאת הפסוק על אסתר, שאסתר היא סוף כל הניסים. שואלת הגמרא, והיא ככה חנוכה. אז אומרת הגמרא, ניתן להיכתב כאמרינה. בעצם, כביכול בעצם המבדיל בין פורים לחנוכה הוא הבדל אחד. שפה ניתן להיכתב, ופה לא ניתן להיכתב. וכאן בעצם נכנס ספרות מאוד מאוד רחבה, בכמעט בהמון ספרים, אני הבאתי ממש מעט מהם. למה, מה ההבדל? בואו תסבירו מה ההבדל בין חנוכה לפורים, שזה קיבלו כאילו חכמים רשות לכתוב את זה, להפוך את זה בעצם כחלק מכתבי הקודש, ברוח הקודש נאמרה, ובין חנוכה שבעצם
אנו, כאילו קוראים בתורה מצד תקן חכמים שהקריאה של כל יום, אבל אנו בעצם מצווה מדאורייתא ממש שנמצאת בחנוכה. למדתם השבוע, מה שאני יודע, את הרי פרלה, נכון? רבי יוחנן פרלה. יפה, אז בעצם הוא אומר, יש מצווה, יש דאורייתא בחנוכה, אז אנחנו מברכים אשר קידשה מצווה מצוונו, לפרסם את הנס, או בעצם להודות ולהלל. נכון, נפה, אז זה משהו שצריך לפתור אותו ברמת, אז מה, מה בכל זאת, למה, איך אפשר לברך את זה? הגמרא כבר בעצמה דנה על זה, הגמרא כבר שואלת את זה בעצמה, למה לא מברכים על דמג, למה מברכים על נר חנוכה. אבל בכל מקרה, מה שבעצם ברור לכולם, שבעצם יצירת החג עצמו, בעצם תקנת חכמים, כאילו המצווה להדליק וכמה נרות וכולי, בסוף כל הדיונים, הם דרבנן לחלוטין, כן, מהמעט שאני מבין. בסדר, ובסוף השאלה שאנחנו עכשיו ננסה לעסוק בה, היא בין פורים לחנוכה, בואו ננסה להסביר מה ההבדל ביניהם. מה הנקודה שמבדילה ביניהם, ולמה חנוכה הוא בעצם, מבחינתנו, ממש שיא של חנוכה של תורה שבעל פה, ולמה פורים הוא בעצם, או שהוא תורה שבעל פה, אבל עדיין יש לו זיקה לכתבי הקודש, זיקה לנבואה, ויש אפילו שאומרו שהוא, מי שמשל, התנא שאומר שבעצם היא לא נתנה להיכתב, בעצם יגיד שהיא אפילו אולי תורה שבעל פה לחלוטין. בסדר? רק בואו נהיה קצת מאופסים מהזמן, כי אנחנו צריכים לסיים ב6:30, נכון? יפה, בסדר. אז אני אשתדל לסיים לא ב6:30, אלא קצת לפני זה, שנוכל להתארגן לערבית בצורה נינוחה. אוקיי, בואו נתחיל לנוע. הראשון שהבאתי לכם, לא בדוח שנסודר לפי הסדר, זה הבני יששכר. אומר את הדברים הבאים. תסקי ותדע, לפי זה, למה הנס לחנוכה לא ניתן לכתוב בדברי נבואה, כשרי הניסים. כמו שאמרו רזל ביומה, דיני הנס הזה נעשה בזמן הפסקת הנבואה. וכדי שלא יאמרו ישראל חס ושלום, עבדה תקוותנו, באין חזון נפרץ, ואין נביא וחוזה. הנעשה השם יתברך בזמן ההוא את הנס הזה להראות על מעלת התורה שהיא עדיפה מנבואה. וידע רואה שישראלי כה נסתרות על ידי האור הגנוז בה. מה? כן. בסוף, גם אם לא מה שהיה, גם כי הרי מדובר ראשון על נו, על מרדכי שהוא גלה עם הגולן. כן. לא כזה שזה פשוט שזה אחרי זה, שהרי מופיע בעצם... או שזה לא מוסר על מרדכי עצמו, או על כשזה מוסר על קישנה שהוא גלה. מופיע בעזרא ונחמיה שאחד מהעולים איתם מהגלות, סליחה, זה מרדכי בלשם. ובגמרא במגילה ט"ז נראה לי מזהים שזה בסוף זה מרדכי. זה ויכוח גדול, הרמב"ן, נראה לי הזכרתי את הרמב"ן הזה בתחילת... נכון, אז זה שלהי הנבואה. גם אם זה לא נבואה, גם אם נגיד שזה כבר פסקה הנבואה, יש רוח הקודש. כן? אז זה ברוח הקודש נאמרה. כלומר, יש הופעה אלוקית של כתיבה של נבואה. שרואית כאילו בסוף אסתר, חלק מ... זה הופעה שהיא קצת יותר נסתרת. אם היינו עכשיו לומדים על מעמדה של בעצם של מגילת אסתר, אז היינו, היא בסוף קוראה איגרת, ויש לה חלק מהדינים של כתיבת ספר תורה, ויש לה חלק מהדינים שלא כתיבת ספר תורה. אז כאילו, היא, כמו שאמרתי, ועוד שאנחנו נראה את זה במקורות, היא בתפר, ממש, היא על גבול שבין תורה שבכתב ותורה שבעל פה. בסדר, יש בה איזה משהו שהוא קצת הולך על התפר. אבל שימו לב שבסוף, הבני יששכר אומר, יש משהו בחג חנוכה שהוא בעצם מבליט מאוד, וזה גם סוגיה שהזכרנו אותה, ולא בעצם נגענו בה, שחכם עדיף מנבא. יש משהו בעולם החוכמה, בצינור של תורה שבעל פה, שהוא במובנים מסוימים, במובנים אחרים הוא חסר, אבל במובנים מסוימים הוא עדיף מצינור הנבואה. יש לו יתרונות. יתרונות שהוא אפשר יותר ללמוד אותו, יותר אישי, אפשר להתחבר אליו. נבואה זה משהו שהוא גדול, נוחת מהשמיים. לא כל אחד זוכר לנבואה. כן? זה משהו שהוא היה... מה? מה? שנבואה ותקטיר שייך לעולם שהיה, ואנחנו עובדים מתרכזים בחוכמה. כן, נכון. דיברנו על זה קצת, על היחס של הרב קוק בין החכם לשופט, בין הנביא לחכם והשופט, שזה יחזור, איך זה ייראה. זה נושא שגם בו, תזכירו לי, אולי נאחד לו איזה, נחזור אליו וקצת נעמיק בו. יחס מחכם לנביא, נבואה וחוכמה. זה שהזכרנו אותו בחטף, אבל לא באמת נתנו לו את המקום, מקום שראוי לו. אבל שימו לב שיש בו סוג של נחמה כאילו, או נחמה או גילוי, זה איך שתקראו את זה. אבל זה נקודה ראשונה, בסדר?
בבני סחר הוא למשל דוגמה לזה שממש במאמרים ארוכים, ממש מעצים את הנקודה הזאת ומדבר עליה המון, שחנוכה כחג תורה שבעל פה. לא ראיתי את הדברים שלנו, כי באמת זה ארוך, זה ממש זה, וגם קצת בני סחר הוא ספר טיפה יותר קשה. יש בו הרבה הרבה שפה של סוד, שלא אומר שלא אפשר לקרוא, שאי אפשר לקרוא אותו, אבל זה קצת יותר, קצת יותר מאתגר מספרי החסידות הרגילים שאנחנו בדרך כלל קוראים. בסדר, אז זו הנקודה הראשונה. בואו תעברו איתי לשפת אמת, שהוא על פורים עצמו, אבל מתוכו קצת נוכל יותר להבין את, את הזמנים שאנחנו, את רצף הזמנים שאנחנו בהם, שעוברים בהם. חזל דרשו ואתה על במותם ותדרוך על מרדכי שדרך על המן, והרמז דריכה לישון, דריכת ענבים, כן, להוציא מהם, שהוציא בלעו מפיו. אתם מזהים אז ה' נון קוף? והניצוץ הקדוש אולי, והניצוץ הקדושות הקדושים שהיה נבלה, שהיה בלוע, הוציא ממנו מרדכי, כמו שכתב מורי זקני ז"ל, כי כל כוח עשית רעך, מה שגונבים בני ישראל ידי החטאים, בסדר, זה פחות מעניין אותי הדרשה פה על זה. בואו דלגו איתי למודגש. לכן אתה אחר מפלת המן נעשה דרך חדש של התורה, והוא בחינת תורה שבעל פה. אחר מפלת המן אומר לנו השפת אמת, כאן נפתח בעצם השורש התורה שבעל פה. כמו שכתבנו במקום אחר, כי מיד אסתר היא התחלה לתורה שבעל פה. כמו שכתוב בסוף הניסים שניתנו לכתוב. ונקראת ספר ונקראת תיגרת. וכלול מין תורה שבכתב ותורה שבעל פה. כלומר, יש בת החלק שדיני התורה שבכתב שבה, כלומר, הכתיבה שבה ואולי גם התפירות, אם אני זוכר טוב, אבל יש גם דינים שקשורים לאיגרת. וזה הבחינת תורה שבעל פה שבה. לכן החלקו בה אם מתמת הידיים או לא. ומנעז ולהלן התחיל סדר תורה שבעל פה. לכן, בשביל המשפט הזה, הבאתי את הפסקה הזאת בשפת אמת. כלומר, הוא בעצם מזהה שאו שמיד הסתר היא התפר, בין זמני בזמן הדמדומים בתורה שבכתב ותורה שבעל פה. זה לא שבעצם, לדייק, זה לא שהן נעלמות. תורה שבכתב נזנחת הצידה ותורה תורה שבעל פה. אבל זה פשוט עניין של איזונים, כן? עד אז כביכול בעצם היה, אפילו אולי אסור בכלל לכתוב את התורה שבעל פה, אסור לכתוב כלום, ופתאום עכשיו המקום שתורה שבעל פה תופס הרבה יותר מקום דומיננט ומשמעותי. נכון, זה ממש אותה תקופה. ויכול להיות שזה אפילו חופף. זה דיונים שלמים, כמו שאמרנו מקודם, אבל סביר להניח שאם נעניין קצת בסוגיה, נראה שיש הרבה חפיפה, וגם אם לא חפיפה, אומר השפת אמת שמיד אסתר זה מתחיל. הופעת תורה שבעל פה מתחילה כבר משם. אוקיי, בואו נחתור לכותרת הראשונה, שקראתי לתורה שבעל פה והקשר הנשמתי של כל אחד לתורה. אם אתם זוכרים, בסוף הסוגיה של 60 ריבו... כן, דיברנו על 60 ריבו אותיות, על הקשר האישי שיש לכל אחד ואחד לתורה. הסיבה שמה שדיברנו כאן יופיע גם, מה שדיברנו שם יופיע גם כאן. בואו תראו את זה דרך השפת אמת. טוב, בואו נקמת לך. שמעתי מפי מורי וזקני ז"ל על הגמרא, רבי נתן נטייה בפורים, ומסכינן, כן, איך הוא עשה את זה? הרי פורים אסור במלאכה, שם זה הדיון בסוגיה לפחות, נטייה של שמחה נטע. שרמזו בזה כי פורים יכולים נטיית שמחה בלב האדם, לסמוך בלב הבורא, התברך וכו'. טוב, זה קשור לפורים, תשמרו את ההערה הזאת לעוד כמה חודשים. ודיני כתיב ליהודים אתה הוראה ושמחה, וחזד דרשו על התורה ויום טוב ומילה בתפילין, כן, תורה, הוראה ושמחה. דרשו את זה בעצם על ארבעת המצוות, על התורה, יום טוב, מילה ומתפילין. והעניין הוא כי כל המצוות הן הדרכות לאדם למצוא הערות המיוחדים לכל מצווה ומצווה. כן, בעצם המצווה היא הדרך, היא המגע שדרכו אתה יכול לגעת בדברים. ובאמת העיקר כשאדם עצמו מוצא אלו הערות בליבו. המצווה היא רק הדרך להביא אותך לזה שתמצא את זה גם בתוך ליבך. והיא בחינת תורה שבעל פה. דחיי עולם נטע בתוכנו, היא בחינת תורה שבעל פה. כמו שמצד תורה שבכתב יש זמנים שנותנים שמחה, כמו משמחת בחגיך, כמו אכן הידי רשימת מילה בתפילין, מתגלה הערת קדושה בנפש האדם, כמו כן נמצא בנפש האדם עצמו לעורר אלה הדברים. כלומר, יש מצבים שאני מקבל את ההערה ואת העוררות לזה מבחוץ, כמצווה, כמצווה ועושה. אבל בסוף אני, יש גם שלבים ויש מצבים שבהם אני מעורר את זה מתוך עצמי. וכבר נעשה משהו שהוא חלק ממנו. אתם זוכרים, במבוא, באלול, ראינו את המהר"ל. שהסברנו מה בעצם הנחיצות בתורה שבעל פה, אני זוכר אמר לנו זה שאמר שכשאני מדבר משהו בפה הוא כבר נעשה חלק ממני, נעשה משהו שהוא קשור אליי בקשר בא לנתק, הוא נעשה כאילו בשר עם בשרים. אז גם פה זה אותה נקודה, כן? היתרון והנקודה של תורה שבעל פה מול תורה שבכתב, שזה כביכול בא אליי מלמעלה, זה כפה עליי מר כי יגיד במה מסוים,
למרות שראינו בתורה בסוגיה לפי הרמה שזה אחרת, כן? שדווקא את זה קיבלו ברצון, אבל זה בעצם מגיע מלמעלה, לומר תורה שבעל פה שזה כבר, זה נביאה פנימית. נקודה, אני מסייג אותה, כי זה, אדם יכול להגיד, טוב, אז אני מוצא בעצמי שמשהו ההוא וההוא, שהוא הפך התורה, הוא בעצם הנביאה הפנימית של. אוקיי, אז אני מזהיר פה את ההסתגות הזאת, שצריך לבחון את זה בבחינה רצינית, כל מה שאני, משהו שאני עושה. אבל אם עשיתי את זה לפי המצווה, לפי מה שקדוש ברוך הוא רצה, וזה התגלה לי בצורה הזאת, אז יש בזה נקודה. בסדר, הוא אומר, היא טריקית, היא בעייתית, אבל בואו ניקח את הנקודה של תורה שבעל פה שבה, כן? כשאני בעצם מעצמי מתחיל להתעורר ומתקן, בואו נקרא את זה בהקשר של חנוכה, מתקן חג מעצמי, מדליק את הנרות ממקום האישי שלי, הולך מטר את המקדש, הולך מרצוני האישי, קורא את הברית מחדש, אז בעצם התגלות של תורה שבעל פה. בואו נמשיך לצוף הקטע. יש כתוב ליהודים אתה הורה, בעצם נפשותם, כי אנו שאמרו בשבת, אין צריך תפילין שהם עצמם עוד. ובארנו במקום אחר באורך. ומגילה, זאת נקראת איגרת ונקראת ספר כדית בגמרא, והיינו שהוא עניין ממוצע וחיבור. שימו פה הביטוי קצת שונה, מה שראינו מקודם. ממוצע וחיבור מתורה שבכתב לתורה שבעל פה. שהרי אז התחיל שורש תורה שבעל פה, אנשי כנסת הגדולה וברית שני. כן? השורש נטוע שם. זה אולי מה שהוא כתב בסקירה הקודמת, ומן אז ולהלן נתחיל סדר תורה שבעל פה. אז כאן הוא מתרגם את זה כבר לזה בית שני, אנשי כנסת הגדולה, מרדכי כבר היה יותר מאשר, מופיע כאילו בחזל יותר מאשר כנסת גדולה מאשר נבואה, מה שאני מכיר. אוקיי? אז זה שימו לב לפן הזה, לצד של איך תורה שבעל פה מבטאת את עומק הקשר שיש בין נפשות ישראל לבין נותן התורה. זה מתגלה פשוט, אני יודע שקיבלתי את התורה מלמעלה, זה מתגלה עכשיו בצינור האישי שלי. מרצוני האישי. בואו תראו את זה גם ברב צדוק, בואו נראה את זה בזריזות, למרות שרב צדוק כתב על זה אין ספור, ממש, זה כאילו נושא התורה שבעל פה ממש מעניין אותו. אם אתם רוצים תורה שממש רב צדוק הדגיש לכל הנושא הזה, זה תורה, תקפצו פשוט לרסיסי לילה, לעמוד הבא, תורה נונבה ברסיסי לילה, עוד נונבה. זה מאוד, זה קטע, זה ממש, זה ארוך, חבל, אז מה, אפשר לשבת איזה פורים שלם, פורים וחנוכה שלמים, ולא לא לסיים להעמיק בזה, אבל זה, זה בעצם אחת מהתורות המרכזיות שהוא עוסק בהן, במהלך באופן מרוכז, בפורים וחנוכה, כחגי תורה שבעל פה, בסדר? אז בחרתי פה איזה כמה קטעים ממש קצרים, בואו נראה אותם בפנים. ועל כן כל הניסים שנעשו לישראל, שניתנו לכתוב עם ישויות גופניות, שניצלו מעבדות לחירות, ומעבדות לחיים, כי כולם ישויות השם יתברך, שהוא הושיעם ברחמיו, רוב חסדיו בנס גלוי לכל שהוא העוזר ומושיע. וישועות השם יתברך עובר בכל העולמות עד שמתלבש גם בעולם העשייה הגופני ובה הצלה לגופות גם כן. ועל כן הרושם נשאר קבוע וקיים לדורות עולם ניתן לכתוב גם כן ולהתלבש באותיות הכתב. וכן נקבע בהם ימים טובים שהוא בעונג הגוף ושמחתו ושביתתו מלאכה כי נפעל לישוע גם לגוף. אז כאן הוא מתחיל להסביר בעצם למה באופי של פורים הוא חושב שיש בו חובת סעודה, והסעודה היא חלק מהמצוות, ויש... כי יש חובת שביתה לפורים? יש מחלוקת בחזל. מה שראינו מקודם רבי נתן את היה בפורים, שם סוגיה בתפווה, אם אני לא טועה, הגמרא דנה בזה, האם יש חובת, אם יש איסור מנחה או לא. אבל בכל מקרה... היום לא. היום, מה שאני זוכר, כן, היום שלא... זה לא שבת, אין איסור לעשות מנחה. השאלה אם זה מומלץ, עוד דיון אחר... בכל מקרה מה שהוא אומר, האופי של פורים הוא אופי מאוד מאוד גופני, מאוד, מצוות מאוד גופניות, משלוח מנות, אכילה, קטנות האביונים. מה זאת חנוכה, וזה מה שנמצא פה בהקשר, חנוכה בעצם יש חובת ריבוי סעודות? לא כל כך, לא כל כך, זה דיון, מי שיסתכל בסימן תפרש עין, יש על זה דיונים. אז אומרים, בואו נגיד דברי תורה, ואז נמלא, זה הפך לסעודת מצווה. אבל כאילו, מה? כן, בעיקר הדין בעצם, כביכול לא תקנו סעודות מיוחדות. כן, נכון, יש גם, במור קציאני, נראה לי ראיתם את זה, נכון? אני זוכר טוב, קצת עברתי על הדפים שלכם לפני זה. אז כן, יש שיטות שאומרות שזה זה, ויש מנהג לאכול מאכלי חלב, כל מיני מנהגים שמסתובבים, אבל בסוף כחובה, כחלק מתקנת החג, זה לא מופיע. זה מה שהוא מסביר פה, בסוף החגי תורה שבכתב, או החגים בעצם שיש להם, יש במצד של ישועה גופנית, הם ניתנו להיכתב, כי בסוף אותם אני מביא לכדי מעשה ממש. יש מקרא בתורה, יש בהם מצוות שהן גופניות. לעומת זאת, בואו נראה את ההמשך. וזהו הכל מצד העולם הזה הגופני, צריכים הניסים גם כן להתלבש בלבושי העולם הזה.
וכן ימשלו הכל ללילה עד אסתר שהיא סוף כל הניסים, הניתנו לכתוב, והיא כמו התחלה לתורה שבעל פה. כי היא המצווה הראשונה מדברי סופרים, שנתחדשה למצווה קבועה לדורות, על ידי סופרים אשר כנסת הגדולה. בעצם פה מזהר רב צדוק, שהמצווה הראשונה שסופרים מתקנים לנו, זה מצוות פורים. על כן, איקה למען דאמר, דלא ניתנה לכתוב, ושהוא באמת נכנת תורה שבעל פה. אז זה הצד, זה הצד אחד מהתנאים, שבעצם זה תורה, זה כבר תורה שבעל פה לגמרי. ולא ניתן להיכתב. זה שיש לנו איגרת, בסדר. ולמד דמר ניתן לכתוב, מכל מקום יהיה סוף עם מדרגת הכתב, ולעולם סוף המדרגה העליונה, הוא התחלה וקצה למדרגה שאחרה. בסדר, אז גם הוא אומר בעצם מה שראינו בשפת אמת, שבעצם הממוצע המחבר הזה, אז ככה הוא מסביר את המחלוקת הנעים. מן דאמר שלא ניתן להיכתב באמת סובר, היא כבר תורה שבעל פה לגמרי. מן דאמר שניתן להיכתב, היא עדיין בעצם המצב המעבר בין תורה שבכתב לתורה שבעל פה. מתחילה את המעבר הזה. וכל זה זכו אחר הנס דפורים שהתגלה עוד לתורה, בתורה שבעל פה. שעל ידי זה נתפרסם כל שורשי מעלת ישראל, שעל ידי זה נתעוררו כל אומות העולם נגדם בפרסום בענייני אמונה. אבל ימי המן היה בהתחלת ועוררות מעין אמונה, אבל מכל מקום בפרסום היה סתם, ועל כן ניתנו לכתוב. אז בעצם שימו לב שומן מזהה פה, זה לא רק הקשר של התורה, של איך עם ישראל בעצם קשור לתורה שבעל פה וקשור לתורה שבכתב בכלל, אלא בעצם השורש, השורש הפנים שנשמות ישראל, שאף על פי שחטא ישראל הוא, אומר רב צדוק, מתחיל להתגלות כאן. כי בכל הם נמצאים בגולות, הם זרוקים שם, הם נהנו מסודותו של אותו רשע, מצב לא משהו. אבל בכל זאת מתגלה שם שהשורש, תורה שבעל פה שמעניין אותנו, בעצם זה השורש של נשמות ישראל, מקודשות וקשורות בקדוש ברוך הוא. בכל נשמות ישראל למאותיות התורה כידוע דאורייתא וישראל חד. זה קשור למה שראינו בשיעורים הקודמים. כמו שהתורה שבכתב מלובשת בלבוש גופני של הכתב, כן הוא התלבשות הנפרדות לבני ישראל בגופות. כל גוף מקביל ומכוון לאור אותו הנפש, שהוא נגד איזה אות או חלק או אות מיוחד בתורה שבכתב. התורה שבעל פה אינה תורה אחרת, כלל חס ושלום. רק היא פירוש התורה שבכתב וכולה רימוזה בתורה שבכתב ומיוחדת בה. וכל זמן שניתנה לכתוב תורה שבעל פה, היינו, כאילו נתעצמה עדיין בנפש בגילוי גמור, בעניין שיש שורש הנפש כולו מאור תורה שבעל פה, מתלבש בתוך הגוף, כי עד שנחתם התלמוד, לא היה עדיין תורה שבעל פה, עד שלמות מתגלות כולה בעולם הזה. אז כאן הוא זרוק אותנו להמשך השנה שלנו, שנגיע כבר לעסוק במשנה, בגמרא, להמשך בעצם התפתחות תורה שבעל פה. אבל הוא אומר, השורש של כל זה התחיל להתגלות בפורים, והמשיך להתגלות ביתר עוז ויתר סט בחנוכה. ועל כן היה אז כל שורשי נפשות ישראל, כמו כפי התגלותם, התלבשותם בגופות, עד בתורה שבכתב. ולא עדיין התלבשות גופני לתורה שבעל פה בעולם הזה, ועל כן הוא ניתן לכתוב. מחנוכה הסיבה שבעצם הוא ניתן לכתוב, אני מבין נכון, שבעצם... אוקיי, כאן החסרתי את ההמשך החשוב באמת, אבל בעצם אם אני מבין נכון, שאלה בעצם עד כמה אפשר להוריד את הנקודה הזאת ממש לכתיבה ממש, כלומר, יכול להיות שהאיסור לכתוב תורה שבעל פה נוגע בנקודה הזאת, שאי אפשר לגלות עדיין את הנקודה השורשית הזאת. כשנגלה אותה באמת, אז יתגלה המקום הזה, ובעצם יהיה ניתן לכתוב תורה שבעל פה. אבל צריך להסתכל שם במשך הקטע, בעצם קצת פשלה שלי, לא הבאתי את הנקודה הזאת, אבל אם אני מסכם, מה שבעיניי אנחנו צריכים להוציא מה שאני מוציא מהקטע הזה, שמה שתורה שבעל פה בעצם מגלה זה את כמה נשמות ישראל קשורות באופן עמוק לקדוש ברוך הוא ולנותן התורה. כאילו, כמה בעצם הקשר הוא קשר בעל ניתן. למרות שלפעמים אולי בצדים החיצוניים, משהו פחות נראה לעין. זה יותר לא משהו של סגולת ישראל, בוא נקרא לזה ככה. בסדר? אז זה האופציה שנפתחת לנו כאן. בואו תלכו איתי לאמרי אמת, שזה בעצם גם מאותו בית מדרש של גור. בואו נקרא את הכל, כי אנחנו כבר צריכים להיות קצרים בזמן. בואו תקפצו אותי לסוף הקטע. מה הפירוש של מה זה ניתנה לכתוב? זה בעמוד האחרון, ניתנה לכתוב ובשם ישראל יחנה זה חנוכה, שכל אחד יש לו חלק בלוקי ישראל ונשאר כוח חנוכה עד לעתיד. אז בעצם מה שהוא אומר בקטע הזה, שבעצם הבדל בין חנוכה לפורים, שבפורים לפני זה עשו תשובה ואז הגיע הנס. סליחה, ובחנוכה זה הפוך. קודם כל נעשה הנס, ואז שנה אחרת הבינו בעצם את גדולת הנס, ושנה אחרת כבר הם עשו ימים טובים. מכירו בעצם בפורים, כביכול, תוך כדי האירוע הם הבינו, וואלה, קורה פה משהו, צריך לחזור בתשובה, צריך להתעורר,
ואז בעצם תוך כדי הנס כביכול תוקן, המציאות הזאת תוקנה, ובעצם בחנוכה זה כביכול קרה בקליטה אחרי המעשה. הוא אומר בעצם, זה בעצם התוספת של חנוכה על פורים. בפורים יש שם שעות תורה, שעות תורה שבעל פה. אבל זה יותר קשור למדרגה העליונה, שבעצם אחרי שהתעוררו בתשובה, אחרי שכבר הבינו שהם טעו. בחנוכה לא, זה היה איך שהם נסע להם הנס הזה, ואחרי זה בעצם קבעו ועשו אותם ימים טובים. זאת הנקודה שהוא פותח. עוד נקודה ובה, עוד שתי נקודות, אוקיי? בואו נסה להזדרז. סליחה על הזריזות, פשוט היום עם היום עיון קצת לחוץ לנו. הבאתי לכם ממשנה שכיר. זה נראה לי הרב, מי שכתב היום אני שמחה, אני לא טועה, זה ספר הדרשות שלו. נחזור לראשונות, לביאור הגמרא ביום הדי אמרה דנס אסתר ניתנה לכתוב ונס דחנוכה לא ניתנה לכתוב. והתפרש בסייעתא דשמיא כחומר. והוא כאן נזכר עליהם, לראו מעלתה ולעוצם גדולתה אשר באה ממדת האהבה. ומתפשטת לכל צד. כי היה הנס דחנוכה אשר היה בלי צמצום. ותוקף גדולתה מבואר בספר בני יששכר. בשם הרוקח ומהר"ל והקדוש מהר"ל מפסח מקוריץ. אשר הוא חינוך לגאולה העתידה וגילוי אורו של משיח עם הערת אור הגנוז. זאת אומרת כמה דברים עמוקים וגדולים למשים על חנוכה, אורו של משיח, הערת אור הגנוז. כי בעצם יש משהו בחנוכה שהוא באמת נס, שהוא בתיאור שהוא מתאר אותו כאן, אהבה שמתפשטת לכל צד. מה הנקודה שיש בה בחנוכה של אהבה מתפשטת בכל צד? כראש הדבר, שנס חנוכה הוא דבר שאינו שיעור וערך על כן הוא ניתן לכתוב. היינו שאין בכוחם לצמצמו, ולהעלותו בכתב מפאת גודל ערכה שהיא מארץ מידה ורחבה מן הים. ועד לא ניתן לכתוב, אין פירושה שאסרו לכתוב, כן? זה לא שזה איסור. רק מצד עניינה ועצמותה לא ניתן לכתוב, כי אין יכולת לצמצמה ולהעלותה בכתב. מה שאין כנס דאסתר, נעשה בכלל צמצום, עד זה מתעורר שמידת יראה שהוא צמצום. על כן, אם כי הוא גם יגדל מאוד, אם כל זה היה בכוח אסתר מרדכי לצמצם הנס ולהעלותו בכתב, כי תכתיב, ותכתוב אסתר מלכה מרדכי יהודי את כל תוקף. היינו כל תוקף הנס היה בכוחם להעלות בכתב, כי בא בחינת צמצום, על כן ניתן לכתוב. עכשיו שימו לו במשפט בעיניי שהוא חשוב, ושאין כן נס דחנוכה, דבא מילת האהבה וכאן נזכר לאל, ועל כן בא הנס כפול ולי צמצום, ומילה משום זה לא ניתן לכתוב. כן? אני פירשתי את זה שבסוף, זה אהבה שבעצם היא משני הצדים. כלומר גם, הראש ברוך הוא בעצם זיכה אותנו בנס, שהיה בו הרבה מעל הטבע. גם נס הניצחון בסוף, שהוא אפשר לקרוא אותו כנס טבעי יותר, בסדר, היו פקטיקות נכונות, בסדר, הכירו את השטח, עשו מערבים, מה? ייחודי. כן, נכון, אבל יש משהו, גם בנס המלחמה יש משהו מאוד ייחודי, אבל בנס פך השמן הוא עוד יותר ייחודי, ובעצם השפע הזה של אור בלי, כאילו, מידת האהבה שבעצם הראש ברוך הוא השפיע לנו בחג הזה, היא בעצם, היא מאוד מאוד גדולה, כלומר, כביכול, לא כבר, לא היה ממלכה שהייתה כביכול ראויה כבר לזה, והיו מתייבנים ובעיות רוחניות, היה קשה, מציאות מאוד מאוד מאוד, מאוד קשה. בכל זאת, יש פה מידת אהבה והתפשטות שהגיע נס. וגם אני חושב שזה הגיע גם מהכיוון השני, שבעצם המוכנות למסור את הנפש עבור הממלכה, עבור קיום תורה ומצוות, רצו לבטל שבת חודש ומילה. כלומר, בעצם, אם אני מתחבר לבטלו שראינו מקודם, כאן בעצם השמד היה שמד רוחני. זה היה, נראה לי המהר"ל אומר את זה, הראשון שאומר את זה, אני חושב שזה בעצם המהר"ל. שאומר שבזה הבדל בין פורים לחנוכה, פורים יותר הגזרה הייתה על הגופות, ובחנוכה יותר הייתה גזרת דת. ומילה, מסירות נפש של בעצם התורה שבעל פה, על קיום התורה, זה בעצם בניין הכוח של תורה שבעל פה מלמטה. אם כבר דיברנו על זה מקודם, וזה, אבל פה הוא קושר את זה עניין האהבה. התפשוט האהבה היא מצד הקדוש ברוך הוא אלינו, ומאלינו כלפי הקדוש ברוך הוא, ובעצם כלפי קיום המצוות. כן. עוד שנייה אנחנו נראה בעצם פסקה שיותר תדגיש את הרצון. פה זה יותר מחובר לצד של האהבה, וברור שגם האהבה מולידה מקום של רצון. בואו נראה מה אנחנו עוד יכולים להספיק היום. בואו נראה, נקרא את השם שמונה, אבל בסוף שלו, מה שהדגשתי לכם. והנה הדהדור קיבלו עליהם בימי החשבורש פרש רשי מאהבת הנס. כי בשעת מתן תורה קפה עליהם רק לגיגית, ואנו להראותם שמצד התורה הם מחויבי המציאות, ואינן דבר תלוי בבחירה, כן? יש משהו בקיום התורה שהוא לא בחירי. אנחנו צריכים לעשות אותו כי ככה עושים. וזהו מצד נותן התורה, והנדרש שיהיה גם כן מצד המקבל. וזה מה שהיה חסר בעצם במעמד הר סיני. לא היה
את הרצון הזה מצד המקבל, אנו שישראל יהיה נמשכים אחר התורה מעצמם, גם כן, ולא מצד הכפייה לבד. כן, הייתה סיבה מתשני לברך, כל עניין המגילה, פה הוא מדבר על מגילה, ומילא אני מקיש את זה בעצם להמשך לחנוכה, כדי שיקבלו עליהם מאהבת הנס. וכן היה כל עניין צרות היוונים, אז שכחתי שהוא כותב את זה בעצמו, כי עניין צרות היוונים והגאולה מהן, הכל הייתה סיבה שיקבלו עליהם תורה שבעל פה מאהבת הנס. וכך נשאר לדורות בזמן הזה, הוא זמן קבלה בעסק התורה שבעל פה באהבה רבה. אז כאן הוא גם נותן איזה סוג של מה העבודה, מעבר למצוות של חנוכה, שזה להדליק נרות ולשמוח בחג, אז ולהגיד הלל כמובן, אז יש לנו בעצם עניין של זכות בתורה שבעל פה. זה זמן קבלה בעסק התורה שבעל פה באהבה רבה, לעורר את האהבה הזאת דווקא דרך תורה שבעל פה. אוקיי, בואו נראה את זה גם בצד של גילוי רצון השם על ידי עם ישראל. זה בעצם נקודה שקצת דיברנו עליה גם בשיעור הקודמים, וזה בעיניי כאילו השיעור הזה בעצם הוא לא מחדש הרבה, הוא בעצם אבל תופר הרבה נקודות והרבה אזורים שבה פתחנו אותם, ופשוט פה הוא כאילו מתגלה איך זה בא לידי ביטוי בפורים וחנוכה. למרות שזה לא, פורים זה לא החג, אבל זה חגי תורה שבעל. כשעמדה מחוץ לבן הרשאה לשכם תורתך, הכוונה לתורה שבעל פה, את זה הם רצו להשכיח. למה? שהתורה שבכתב היא כתובה ועומדת, כן? זה, אין מה להשיח בזה, זה כתוב. כל מי שרוצה ללמוד, שיפתח את הספר. והיוונים רצו להשכיחם תורתך ונעשה זמן גילוי התורה שבעל פה. וזהו שמצינו שבית דינו של חשמונאי גדרו גדרים. וזהו וידי כונאות בחצרות קודשך. היית בגמרא ביומה אסתר סוף כל הניסים. והאיקה חנוכה ניתנה לכתוב כאמרינה. עד אז היה 2,000 תורה, ובחנוכה נתגלה כוח תורה שבעל פה. זהו שלמדו בגמרא בשבת, עניין הברכה בנר חנוכה מתכתיב שעל אביך ויגדך זקניך ויאמרו לך. שבא האור בא עמו אסתר, כן? מה הסיבה שבעצם, עכשיו הגיע הזמן גילוי תורה שבעל פה, אז למה פתאום הגיעו הגזירות? כי כשבא האור בא עמו אסתר וסית רחה מתנגד, וזה ההתנגדות של חוכמה יוונית וחוכמות חיצוניות, שהם כנגד תורה שבעל פה. כתיב אותך את הנרות, רמז לאור תורה, מאית השם המדרש, זהו שאמר כתוב, השם חפץ סימן צדקו ידי תורה וידיר. לא כתב הגדיל אלא יגדיל, כי הכוונה היא תורה שבעל פה שמתגדלת תמיד. והיית עוד במדרש, אמר לקדוש ברוך הוא, שתאירו לי כדי שיערתי לכם. משל וכולי, אמר לו, פיקח וסומה, כשתיכנס לתוך הבית, צבע הדלק לי את הנר הזה והאר לי. מה זה תאירו לי? אלא הערתי לכם את התורה שבכתב, בעצם נתת לכם את האור, שפע של אור של מצוות ותורה, ותאירו לי זה תורה שבעל פה. כלומר, ההחזר אור פה, הוא בעצם ההחזר שלנו, בזה שאנחנו לומדים את התורה ומחדשים בה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, ואנחנו כמענה, עונים ומחזירים לתורה שבעל פה. שיהיה פנימיות של התורה שבכתב. תורה שבעל פה היא מה שישראל מגלים מהו התורה, ומכוונים לרצון הקדוש ברוך הוא, כן? שאיתה לקמידה, דלא רמיזה באורייתא. אני חושב שהפסקה הזאת ממש מבטאת וסוגרת הרבה עניינים שדיברנו עליהם, שבעצם תורה שבכתב ותורה שבעל פה, מכורת פירוש אחת לשנייה, ומכורת גם בעצם החזר האור. הקדוש ברוך הוא העיר לנו בממד הר סיני אור של תורה, ומה שאנחנו מראים לו חזרה, בהארת פנים וברצון לגלות את רצונו ולעשות את זה באהבה, זה בעצם תורה שבעל פה. וזה שאיתה בפסיקתא, בעין חנוכה, הוא אמר אדם, איני מקיים מצוות זקנים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לאו בני, שאף על פי, שאף עליי גוזרים, שנאמר ותגזור עומר ויקום לך. ואיתה, שם בפסיקתא נר של חנוכה, שהותר שמן ביום ראשון, מוסיף עליו שמן ומדליקו ביום שני. ואם הותר, כלומר, הותר כמובן שנותר. ביום השלישי, שבחנוכה מוסיפין אור, וחוזרים ומוסיפין. זה אולי גם יכול ביאור לשיטת בית הלל. למה דווקא מוסיף והולך ולא פוחד והולך. כתיב את השם ימרת היום, ומרמיך היום, הכוונה לתורה שבכתב ותורה שבעל פה. שישראל יש כוח לכוון לרצון הקדוש ברוך הוא. אז אם אני מנסה קצת לסכם מה שעשינו. אני אצלתי את הפעם משהו כזה שכאילו, כי נגיד כל חג יש רק בתורה שבעל פה משהו כזה. אני לא מסתדר את זה כל, אבל כאילו פורים נגיד עכשיו. פורים זה מאוד, מאוד נגלה שזה, כאילו שזה. חג וכאשר כאילו צורות. נכון. אז זה לא חשבתי, עד יום עצמי. יד נשק, זה לא שנה. גם, יכול להיות. לא. צריך לחשוב על זה, כאילו. זה כאילו גילוי של הרצון. נכון. כאילו באותה מהות של הרצון האלוקי בחג מתורה שבכתב, יש לי פה כאילו אותו רצון בתורה שבמלמטה. לא יודע, אולי. אני מקבל. לא, אני מסכים. שמעתי את זה פעם מישהו. וואלה, תנסה למצוא לנו, זה דווקא מעניין, זה מעניין אותי, מה, אם אתה זוכר מי זה ואיפה אפשר, לא בכתובים מה שנקרא. תורה שבעל פה. תורה שבעל פה, יפה.
אני אומר, מבחינתי זה, זה לא בטוח שאני צודק בכל מה ש, כל המהלך שעשיתי פה. זה ניסיון מעניין, לנסות לזהות מוקדי תורה בכל, בכל החגים, ובסוף כן התמקדנו סביב פורים וחנוכה, בניסיון לחדד את ההבדלים בין פורים, דווקא בין פורים לחנוכה. בסדר, זה היה, היה פה כמה וכמה כיוונים, נסו לקרוא אותם שוב בפנים בנחת, להעמיק בהם, במשך החג. עכשיו אני חושב שאלה זה מה זה יום העצמאות. השורשים של אמירת הלל ביום העצמאות מאוד מאוד קשורים לפורים וחנוכה. יושבים בסוף... כל הפורים הקטנים למיניהם. כן, מה ש... שהיו לארץ בתלום ותקנו שניים. נכון. אז נכון, זה מאוד מאוד קשור לסוגיה הזאת. זה באמת גם שאלה. שאלה אני חושב שהיא כל הזמן עולה, כאילו איך אנחנו באמת חוגגים את יום העצמאות, מה הנקודה שלו. באמת, כאילו, חסר בו קצת הופעה של תורה. כאילו, יש היום הרבה שעושים בוקר של תורה ולימוד וכו', כדון התנך שמופיע, אז כן יש שם איזה הקשרים. אבל נכון, צודק. לא, עכשיו אמרה בהתוועדות, כאילו, אני אטייה את הכיס הזה, גם יש גילוי של רצון אלוקי. כן. אפילו את הכיס הזה. הוא לקח את זה כיד כיסלב שהוא הכנה לחנוכה, לגילוי תורה של חנוכה. כן, טוב, בסדר. כן, אז ניסינו, ניסינו למזלנו, תחשבו על זה. עבורי זה היה ניסיון.